כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין התשעי, התשעי. אתם מכירים את המספר התשעי? הוא אחרי השישי, יש התשעי. הוא יונתן התשעי. אתם הכרתם את יונתן התשעי? בכל מקרה, מהתשעי עד השישה עשר בנובמבר 2019. קיבלנו מין פוזה נעימה בסוף השבוע הנוכחי, ואנחנו הולכים לקראת עלייה אנרגטית מחודשת בדמות של ירח מלא בשור. אני חושב שזה יהיה ב-11 לחודש או ב-12 לחודש פה בישראל. ב-12 לחודש. ב-11 לחודש מרקורי והשמש נצמדים, ומרקורי עובר בין כדור הארץ לבין השמש, ומי שאוהב לראות טלסקופים ואסטרונומיה וכאלה יוכל ממש ללכת למקומות שבהם צופים בזה ולראות את המעבר של מרקורי על גבי השמש. וכמובן שלכל הדברים האלה יש משמעויות אסטרולוגיות, אנרגטיות, אז בואו נדבר עליהם. אז אנחנו נמצאים בתוך נסיגת מרקורי בעקרב. זה זמן שבו יש טרנספורמציה ושינוי בדברים הכי אינטימיים שלנו, בשותפויות שאנחנו מקיימים ובאופי השותפויות האלה, לא רק במרכיבים שלהם, כלומר לא רק עם מי אלא גם איך. ואני מדבר על שותפויות לא רק במובן המיני או האינטימי או הרומנטי, אלא גם שותפויות בעבודה וגם שותפויות בכלל במערכות יחסים עם חברים. המרקם הפסיכולוגי הרגשי והמיני שלנו, הקמאי שלנו, מה שפרויד כל כך אהב להתייחס אליו כמשהו שמנהל אותנו מאחורי השטח, מאחורי הקלעים, מדבר בצורה יותר עוצמתית עכשיו. הלחשים שלו נשמעים, הלחשים והרחשים נשמעים בצורה יותר עמוקה. וכפי שאמרתי כבר בווידאוים הקודמים, אני אומר גם הפעם, זה זמן של טרנספורמציה שחשוב שלא נהיה בו קיצוניים מדי ולא נזרוק את הטוב עם הרע, אלא נמצא איזשהו קצב, איזושהי הלימה עם הצורך להשתנות ולשנות. כמו גולשים שתופסים גל בים, אפשר לעמוד על הגלשן ולגלוש על הגל הזה רק כשהגעתי לאיזשהו סינכרוניזציה עם המהירות שלו. מהר מדי ואני בתוכו, לא מספיק מהר ונשארתי מאחור. אז תיזהרו מלהיות קיצוניים מדי. תיזהרו מלהיות יותר מדי אינדיבידואליסטים ועצמאיים בזמן הזה. יש חשיבות בהליכה ביחד, ובואו נדבר על זה רגע מהמובן היותר ציבורי, היותר כללי של הדברים. אנחנו בזמן שבו יש מולות בין חירון לבין ג'ונו. קודם כל במערכות יחסים, במיוחד מערכות יחסים ארוכות טווח, צריך להכיר בכאבים כרגע כדי להירפא מהם ממש, ולהוציא דפוסים והתנהגויות שכבר לא מתאימים היום והתאימו בהם. מערכות יחסים שלא עושות את זה כרגע יכולות לסבול. בגדול, במובן הכללי והמישור הפוליטי, אולי אפילו הייתי אומר, או המישור הגלובלי, יש לנו את סרס ויופיטר שעומדים עם רובה לחירון בתלה. סרס ויופיטר, שניהם מגיעים בעצם להעניק אור, חוכמה, הצלה לטבע, לאדמה, לכדור הארץ. אלה בעצם יכולים לסמל את כל התנועה הגלובלית שמאופיין במחאת האקלים או אמרת בהכחדה, את כל ההתעוררות האנושית שוואי, אוכלות אותי פה יתושות, אני לא יארוג אותך בשידור, תיזהרי. אז את כל התנועה הזאת שעומדת מול הפצע המדמם הזה שאנחנו ניצבים בפניו. מצד שני, אנחנו רואים ש הרבה אנשים פשוט לא יכולים להתמודד עם המשקל. במשקל הזה שיש עלינו עכשיו בחיים הנוכחיים, על זה שההחלטות שלנו ב-20 שנה הנוכחיות הכי חשובות אולי שהיו אי פעם למין האנושי. אז יש אנשים שבוחרים פשוט
לפתור את זה כמשהו שהוא לא אמיתי והוא קונספירטיבי. יש אנשים שמעדיפים פשוט ללכת לצד של ההנאות והבילויים והנהנתנות, כדי לא להרגיש את המשקל הזה, שכל מה שאנחנו עושים עכשיו הוא חשוב, שיש לנו על הכתפיים את המשקל של להציל את העולם. עם יתושה אחת פחות. סליחה. יגידו הקנאים, גם היתושה הזאת היה לה זכות להתקיים. אבל כרגע זה אדם שלי או היא. אנחנו הולכים לקראת סוף חודש חם. יהיה לנו אורנוס במולות למאדים. זה אומר שהיצרים הולכים להתלהט. זה אומר שדברים הולכים להשתנות מהר. זה אומר ש... זה עוד לא נגמר. הייתה לנו פאוזה נחמדה, חברים, זה עוד לא נגמר. החודשים הקרובים הם טרנספורמטיביים ומהירים, ויכולים להיות חס וחלילה שלום גם אכזריים. מה שנקרא כוננות ספיגה כולנו. ועכשיו בואו באמת נבין שכל מה שאנחנו עושים עכשיו יש לו משמעות מיוחדת, ולכן גם העוצמות גוברות. מרקורי נכנס לצמידות תחתונה עם השמש ב-11, הוא יהיה שם עדיין ב-12 בירח המלא. זה אומר ש מרקורי עומד מול הירח המלא הזה, צמוד אל השמש. צמידות תחתונה על פי העתיקים מדברת על איך שאנחנו רוקמים את צעדינו ומחשבותינו בהקשר לעניינים ארציים שנוגעים, כפי שאמרתי בתחילת הוידאו, לשותפויות שלנו, למיניות שלנו, לדרך שבה אנחנו נותנים לצללים שלנו לנהל אותנו בחיים פה על פני הכדור. ויכול להיות אפילו שהגוף שלנו משתנה, שהדרך שבה אנחנו מביאים כסף משתנה, שמערכת היחסים שלנו עם החושי משתנה כרגע. דרך אגב, הפעם הבאה שמרקורי יעבור ככה על השמש תהיה ב-2039. אז באמת זה זמן מאוד מיוחד לראות את זה. יראו את זה גם מארצות הברית, בכלל מכל האמריקות, וגם מאירופה וגם מפה בישראל, גם באפריקה. הירח המלא יהיה ב-12 לחודש. המון אנרגיה בירח הזה, המון יכולת להגשים. אני אומר לכם, מי שכרגע מתאמצת או מי שכרגע מתאמץ, זה לא לחינם, זה ישתלם לכם בעתיד. כל דבר קטן שאתם משנות או משנים כרגע נהיה בבטון בתוך החיים שלכם. כלומר, it will count later on. אז לא להתבייש ולהמשיך לשנות את החיים שלנו כמו שבחיים לא חלמנו שאנחנו יכולים. אני קצת מרגיש כמו גנדלף שרץ על דוהר על סוסו בערי הארץ התיכונה, מי שמכיר את העולם של טולקין, ומזהיר אותם מפני הצל הקרב ובא. צאו מהשאננות. אנחנו מגיעים לזמן שהוא יהיה קשה ביותר לשאננים, למי שחשב ששום דבר לא הולך להשתנות. הם יהיו האנשים שהכי יסבלו מהשינוי שקרב ובא. אני רוצה לדבר על סוף השבוע, החל מיום רביעי, כזמן שטוב לעסקאות, טוב לחתום על הסכמים למרות שמרקורי בנסיגה. טוב לדבר עם המוזות באופן כללי, זה זמן מאוד רומנטי, תיזהרו לא להיות יותר מדי רומנטיים ונאיבים. בסוף השבוע זה יכול להיות כיפי באופן כללי, במיוחד עם משפחה, במיוחד עם אנשים קרובים. אז, למי שעוד רוצה או רוצים להירשם לשיעורים פרטיים או קורס איתי או לבוא לייעוץ, מוזמנים ליצור איתי קשר. תודה שאתם מפיצים, תודה שאתם מגיבים. כן, בועז פיילר, להתראות.